אני אעשה סרטון של 5 דקות על פרדי, אפילו שהרבה זמן לא עשיתי, והיום מצאתי לי דרך מעניינת איך לעשות סרטונים ליוטיוב, מה זה טובים, בואו נשחק. מה שאני רוצה לעשות היום בסיפור הזה, זה כמה חברים שיש, פרדי בסבר, טוי בוני, צ'יקן צ'יקן ופוקסי השואן. הפיצריה הזאת מבססת על סיפור שדי מפחיד, שפוקסי תקף מישהו בחלק העליון של הגב, אני חושב. ואנחנו צריכים לשרוד עד שעה 6, כן, הרבה זמן לשרוד בזה. ולשתות פרפון גם. אז לא תאמינו מה קרה לי, לא כאן. כאן. אבל יש עוד משהו מפחיד אולי. אוקיי, אין לי כוח לחיה עליו. אוקיי, בואו נראה במצלמות. לא, כלום. שם את הדלת, פותח את הזה. כאן זה האחוזים, שאם מגיעים ל0, פרדי יכול לקפוץ. זה לא טוב. הוא לא יכול. אין, זה בשעה 5. זה בוני, פרדי. פוקסי שם. שומעים? פוקסי שם. תגביר. נדי. בוא נגביר. אמא! בוא נגביר את זה. אוקיי, יש להגביר זה מפחיד. אני במשחקי אמא די מסתדרים טוב אחרי שבאמת. לא זרקתי כל כך הרבה זמן כי ראיתי סרטון של זה, ואז פחדתי מוות. מה זה? מפחיד. פעם אחרי זה קרה לי שהפרצופים האלה השתנו לפרצופים עצובים. רק שתדעו. זה אפילו לא קורה הרבה. הנה, בוא נחפש. אקשן! הפיצריה הזאת מבססת על שפרדי חילק עוגות, אימא'לי. פרדי חילק עוגות לאנשים ושר וכולם שמחו. עד שילד אחד שמע קולות של פוקסי מנסים להשתחרר מהכלוב. ואז הילד הטיפש כל כך הזה שחרר אותו. ופוקסי נשך אותו בחלק העליון של הגב, אני חושב. עוד פעם, הוא לא מפסיק לשיר את זה. אוקיי, הנה כאן זה התבסס. כאן זה... אימא'לי. כאן פוקסי, הפיראט, המהרה הפיראטית, אימא'לי, נפחד רצח. וכאן הם פרצופים עצובים יכול להיות. ולמה יש לי כלום? אימא'לי. רק שעה 2. אנחנו שעה 3, שרדנו. בום! מחליטים. כמה הוא שר? אם משהו עוד פעם נדבר עד הסוף. מלא! כן, זה באמת הפחיד אותי. זה בוני. כן, זה בוני. זה דרך שלו קפוץ עליך שוב, כמו שזה קרה לי. אימא'לי. אוקיי, אני לא שורד. אימא'לי זז, אימא'לי. הוא יכול לזוז. אימא'לי. אם הוא זז אני מת. אימא'לי. מת, אימא'לי. סטופ. בוא נראה, אם הייתי יכול לשים שרים, הייתי שם. אמא! לא, הוא לא קרה. אמא!
שעה 4 נשורידים. וואי, אמא! לא. אמא לי. מה? רגע. אמא לי. אמא. רגע. אמא לי. אמא לי. אמא. תדע כבר. בוא ננח נחו סעוניו. היי, הוא הלך יופי. שער ברוך הוא. together. לא יודע מה אצלך. יולי. צ'יקה. אמא לי. צ'יקה לא כאן. צ'יקה מביא. יש, השעה 5. מי מדרך? וואי, כמה זמן לא נתתי סרטונים? עכשיו... לא, אני מת. אין מצב, אני לא מת. אם אני לא מת, אני אח גבר. אם אני מת, סבתא עליתי. איפה צ'יקה? הנה. אמא לה, יש לי עסק לאמא ואני הולך למות, אין מצב היום. אני מת. אמא לה, אני מת. destroyed. דבה. אמא! כאן אנחנו ממשיכים. אמא! אתם קולטים את זה? אתם קולטים את זה? יש! פום. שרדתי. אז זה הסרטון של היום, מקווה שנהניתם. אז כמו שאמרתי, מקווה שנהניתם. אז תעשו לייק אם עדיין לא עשיתם, או סאב, אז יאללה ביי.